טרוריזם לאב, בוגי בלגן. זה השיר שמסיים את הספיישליון הקטן, ומיד פותח לחזקאל את המיקרופון ואומר לו הערב טוב יחזקאל. שלום. ערב טוב ליון, שלום. ערב טוב אהובי. קודם כל, לפני שאני מתייחס אליך, אני רוצה להתייחס תודה לגמזוש ולשלי ולאייל שכתבו בפורום, ותודה ליעל ושי שכתבו בפייסבוק. אתם חביבים עליי ביותר, ולפינתך יחזקאל, אני גם ברוח המזרחית ככה וברוח أنا نحبك أنا نعزك אם תשים אוזניות אתה תשמע את השיר, אבל לא חשוב, אתה יכול גם בלי. في قلبي קטנה ככה. أني أوهب أوتخ طب لي لموت من اللي خيوت بالعادق أنا نحبك أنا זה שייך מואיז'ו. טוב לא למות من מלחיות عند בלעדיה. ربي وش كنتي זה הטיפקס חידשו את השיר הזה, אבל זה משנות ה-60, יפהפה. באדיבות אורי מיקס מנסטר, באמת יפהפה. זה גם שירה. אוסף קוליפון, זה שירה גבוהה. פיוטי. אז בוא על הרקע הזה, ככה תספר לי טיפה מה הבאת, וכשאתה תקריא את השיר עצמו אני אוריד את זה לגמרי. האמת שזה ממש מתאים למשורר הבא שאנחנו נשמע. יפה. אתה אוהב לשמוע את עצמך באוזניות? אני לא יודע, זה מוזר. הנה, הסרתי אותם ואתה... זה עדין, זה נעים. אוקיי, אז שני ספרי שירה חדשים. כן. הספר השירה הראשון נקרא למה אני לא כותב שירי אהבה, מאת מתי שמואלוב בהוצאת נער. ובאיזשהו אופן זה ממש מסתדר עם השיר הזה ששמענו, עדיין שומעים ברקע, מאחר ושוב אני בלי אוזניות. כן. מתי שמואלוב, למי שלא מכיר, הוא משורר עדין מאוד, זך. אבל עם זאת, כל הספר הזה, כל כולו יש בו לוחמנות פוליטית מובהקת. משהו מאוד לוחמני. כן. וחרף העובדה שאני לא מסכים עם חלק מהדברים של האדם, בין אם בטקסטים שלו בעיתונים ובין אם כאלה, בכתוב עצמו ובמשהו... הוא לא רק משורר, הוא גם פובליציסט. הוא פובליציסט. אני חושב שראשית כל הוא פובליציסט, לפחות בעיניי. אולי הוא לא יסכים, אבל זה לא משנה. אוקיי. השירה שלו, תכף כמו שתשמע, יש בה המון מן ההתרסה, אבל יש בה גם יופי רב שנוגע אל הלב. ואני אקרא את השיר שנקרא למה אני לא כותב שירי אהבה ישראלים, כמו השם של הספר, כי אני חושב שבאיזשהו אופן הוא לוכד את כל זה מזכיר לי את יהוא ירון שכתב שיר שזה לא זמן טוב לכתוב שירה. יש שיר כזה. שיר מאוד יפה של יהוא ירון, אולי בהזדמנות אני אביא לך אני אשמח, למה לא? תקריא לי. אני אקריא לך את השיר של יהוא, למרות שהוא עושה את זה בעצמו, מאוד יפה, הוא עושה מין ספוקן וורד. אבל בואו נגיע, שירו של מתי שמואלוב. קודם תחזירו לי את ההיסטוריה, ואחר כך את ספרי הלימוד. ואל תגידו לי שהשיר שלי הוא מיניפסט פוליטי, כשאין לכם מושג על עוול. אז הנה קצחות. אני רוצה פיצוי מבנק ישראל, לפלסטינים, למזרחים, לנשים, להומולסביות, על כל הערה, מעברה, שטח צבאי סגור, העלמה, השחתה. אני רוצה שתפתחו את הכספת של השירה, ותחזירו אדמות למי שלקחתם, ותנו פיצוי על הכיבוש הנורא. אני אחכה בצד בנק ישראל, מבעד לחלונות ביטוח לאומי, מתחת למכוניות משרד האוצר, עד שתיתנו פיצוי ראוי על כל הגזענות הצרופה. ורק אז, כשילדי ילדיי המופצים ילמדו באוניברסיטה בחברה שווה, ללא ביזוי, רק אז אהיה מוכן לכתוב שירי אהבה ישראלים. מתי שמואלוב. יפה. וכך גם הספר נקרא, אני מבין. כן, למה אני לא כותב שירי אהבה ישראלים? הוא כבר למחירה, אפשר כבר להשיג אותו. עכשיו יצא, חם. יפה. הוצאת נער.